سلام سلام. Ti sgagliati a damoi, ya bolshe nice, ya bolshe nice, ya bolshe nice. Ti sgagliati a damoi, ya bolshe nice, ya bolshe nice. אותה דיכאים, אמור לנס. זה אוקיי. קוצ'ה, אז קוצ'ה לצחן זה. ועוד מנה קוצ'ה. ועוד. ועוד אונס, עוד נו, חד נוי. יש לך אדם אומס. מה לב לב? יא בולשניטוי. יא בולשניטוי.